להתנהג כמו חזון אחרית אמא של אבא שלי. תום, אתה חייב להיות רציני. תום, החיים הם מסלול, ואתה הולך בדרך שלי. תום, אתה ראית מאיפה אני התחלתי, ולאן, אני הגעתי. תום, אתה יודע שבוזים תחת הפוך? זה אותו הדבר. טוב, שקט, שומעת את המגיעים. אני רואה שיש קל. כן, הרגשתי שאני חייבת להשקיע במיוחד. מה זה? יום הולדת למירה. תקשיבו, כשהיא נכנסת כולם צועקים לה מזל טוב, סבבה? עבור? עבור, יאללה. רגע, אוקיי, מוכנים? אני שומעת את המגיעה. כולם צועקים מזל טוב, סבבה? מזל טוב! היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, למירה. לא, אתם כאלה מקסימים, לא הייתם צריכים? שאלה. ברור ש... וואו, גן נראית ממש טעימה. שתצאי לשנה הבאה, עד להראות מזל טוב. טוב, אני לא יודע לאפות כי נשרף לי הבית. אבל אני יודע להכין שיר קטן. מוכנים חבר'ה? 1, 2, 3 ומירה היא ילדה מיוחדת, יש לה היום יום הולדת, מאחלים לה שתצליח בגדול, שתכבוש, תנחשול, המחשוב מעל הכל, המחשוב מעל הכל, ואני כבר לא יכול, המחשוב מעל הכל, המחשוב מעל הכל, עם שער, הדיקטטור הגדול, מה קרה? תביא את הגיטרה. אני לא יודע לנושא את השיר, אני לא רוצה לשמוע שירים מטומטמים פה. אותי זה הצחיק. מצחיק? כן. זה לא היה שיר מצחיק, אותך זה הצחיק עד? ממש לא. אותך מירה? בן, תביא את טוב, הגיטרה. עזוב, זה לא חשוב עכשיו. כן, לא נכנסת לנתיב. טוב, מי רוצה עוגה? מה נראה לה? תביא לי את זה. תביא לי את זה. קח, תכניס לתיק. מה את עושה? חוגגת את היום הולדת שלי, שכחת? תקשיבי, היום בערב, את ותום באים אליי, שאני מה שאתם רוצים. טוב? בסדר. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת. גבר, הבאת? חבר'ה, הסמלים הגיעו. איזה סמלים? של הנבחרת? עכשיו גם הנבחרת שלכם בא לחשול. לפי הניצחונות האחרונים שלנו, היית אמורה לדעת. רק מזל טוב זה מביא לנו. כך טוב. לא, זה בסדר. כל הכבוד. בן. בן. מה היום? אני לא בעסק. מה? לא שמעת. אני לא בעסק. אתה בטוח? כן, אני לא עושה את הדבר הזה. אתה בטוח? כן, אני בטוח, אני לא עושה את הדבר המפגר הזה, כן? מה? הוא לא חייב לשים את זה. אי אפשר להכריח אותו. למה אי אפשר להכריח אותו? הוא חלק מהנבחרת, הוא חלק מהכיתה, והוא עשית את הסמל הזה כמו כולם. אני לא עושה את הסמל, הנה, אני קורא לך הסמל, זלול. תעזבו אותו. די, תרגעו. עכשיו תקשיב לי ותקשיב לי טוב. בן. אנחנו החלטנו שזה מה שיהיה בנושא. אז אם יש לך איזה שהם טענות, לשמור אותן לעצמך ורק לעצמך. אף אחד לא רוצה לשמוע אותך פותח את הפה, שמעת? רוצים לראות בפנים המגרש ולא סתם דיבורים, שמעת?